ערב טוב לכולם. ברוכים הבאים. אנחנו בהרצאה השלישית בסדרת ההרצאות הרהורי כפירה. בשבוע שעבר דיברה דוקטור מירב ג'ונס על כך שהמחשבה המדינית המודרנית בעיניה היא כפרה בעובדה שהמחשבה המדינית המודרנית היא מבוססת על עקרונות חילוניים, והיא הראתה בעצם איך כל השיח של ההוגים של ראשית העת החדשה היה שיח שהיה מעורב בתפיסות דתיות ובעיקר היבראיסטיות. ההרצאה היום, אני חושבת שדוקטור פיני איפרגן יציע תפיסה מאוד שונה על המודרנה, וידבר על נושא הרצאתו מודרניות כהופעתה השנייה של הכפירה. ודוקטור פיני איפרגן מלמד במחלקה לפילוסופיה בבר אילן. התחום העיקרי של ההתמחות שלו הוא פילוסופיה גרמנית קלאסית, בעיקר סביב ההגות של קאנט והגל. פיני מוביל במכון סדרות בהגות פילוסופית במסגרת מרכז שפינוזה במכון ון ליר. ובבקשה פיני. טוב, אז ערב טוב. תודה רבה על ההזמנה ליוכי ולדפנה. ומה שאני אעשה היום, כמו שאמרה יוכי, אני אנסה להציע מין תזה קטנה שהיא יותר בהיסטוריה של הרעיונות, ואני אפרוס אותה בהתחלה בכמה מילים הכי פשוטות שאני יכול, ואחר כך אני אפרט. הרעיון שאני רוצה להציג הוא שמה שאפשר את המודרניות זה למעשה סוג של חזרה של מחשבה שלפחות הנצרות הגדירה ככפירה, והחזרה של המחשבה הזאת באופן מפתיע לא נעשתה דווקא על ידי אנשים שהיו בהגדרה כופרים, אלא זה תווך על ידי מחשבה דתית. והמאמץ הגדול של הנצרות, בעיקר הנצרות, אני אדבר בעיקר על הנצרות, אני פחות יעסוק בתפיסות יהודיות, אבל יש גם מקבילות יהודיות לסיפור הזה, דחקה, אם תרצו, במשך כמעט 1500 שנה סוג וטיפוס מסוים של מחשבה, שזוהה עם תפיסה יוונית, הלניסטית, שהשם שלה, שממנו גם יש את השימוש בעברית לכופר, המחשבה האפיקוראית, והמחשבה הזאת התגלגלה חזרה בשלהי ימי הביניים, תקופת הרנסנס, ואם נקבל את התזה שאני אציע בכמה אופנים, אז אנחנו נראה שהחזרה שלה למעשה פתחה את האפשרות לכפירה מחודשת, והכפירה המחודשת הזאת בגדול היא תהיה לידתה של המודרניות. זאת התזה. עכשיו השאלה איך מראים אותה, וזה מה שאני אעשה. עכשיו, בדרך כלל כשמדברים על מודרניות אז הולכים קצת יותר מאוחר ומציעים את זה כגילוי חדש, וכל ההקשר שבתוכו זה נולד פחות מופיע. אבל העובדה שמודרניות קשורה לכפירה זה כמעט, הייתי אומר, מובן מאליו להרבה אנשים. ואני אזכיר פה פשוט כותרת מוצלחת מאוד של ספר של המורה שלי, פרופסור ירמיהו יובל, זיכרונו לברכה, ששם הספר אומר הכל, שפינוזה וכופרים אחרים. כלומר, הנה שפינוזה הכופר הראשון, ואחריו מה שיש לנו זה רק סדרה ארוכה של כופרים חדשים. והכופרים החדשים האלה, מרקס, איינה, פרויד, כל הגיבורים האלה, לפי התזה של יובל, תזה שבשנות ה-80-90 הייתה מאוד חזקה, מי שפתח להם את הדלת זה היה שפינוזה. ואז אנחנו מתחילים משפינוזה כדי שפתח את הדלת, ומביאים את העמדה שלו, וכמובן יש לנו הרבה ביסוס היסטורי, כי הוא כמובן הוחרם והוצא והוגדר כבוגד, אז הסיפור יוצא מושלם. אבל אז השאלה, מה אפשר את שפינוזה עצמו? האם שפינוזה יום אחד נפל מאיזשהו מקום, או עבד יותר מדי קשה במלטשת היהלומים ובא לו הרעיון, או שלמעשה יש איזה 150 שנה שהספר הזה והמחשבה האפיקוראית חוזרת לשדה, וכשהיא חוזרת לשדה היא עושה
מהלך גדול של חזרה למעשה של תפיסות אפיקוריות, אפיקורסיות, והחזרה שלהם פותחת האפשרות לדבר הזה. אני רוצה לפתוח רק כדי לתת לכם את הדבר הזה שכרגע תיארתי בניסוח מצוין לפי דעתי שירמיהו יובל כותב בתרגום החדש שהוא הוציא אותו של האתיקה של שפינוזה, אולי הספר החשוב ביותר שעוד פעם מגלם בתוכו באופן אולי הכי בולט את הקשר הזה בין כפירה לבין תפיסה של מודרניות, בוודאי בתוספת לחלק אחרי האלוהים, החלק שבו שפינוזה בא דין וחשבון עם תפיסת האלוהים הקלאסית של התפיסות המונותאיסטיות ומקעקע אותה לפחות לפי תפיסתו. אז יובל פותח את ההקדמה שלו לספר במילים הבאות. הוא כותב ככה: האתיקה של שפינוזה היא אחד מיצירות היסוד של הפילוסופיה המודרנית, בכמה מובנים עיקריים היא אף מייסדת את המודרניות בפילוסופיה. הקרע שיצא עם יסודות התרבות של ימי הביניים מתרחש במידה ניכרת באמצעות חידושם של כמה רעיונות יסוד והלכי רוח של הפילוסופיה היוונית והרומית העתיקה ושל אידיאל החוכמה שלה. תורת שפינוזה קוראת בכך תיגר על המסורת הדתית היהודית ובעיקר הנוצרית ששלטה במערב עד ימיו. ערעורה מתייפן בשני יסודות בעיקר. אחד מהם ניתן לכנותו בשם הפילוסופיה של האימננטיות, והיסוד השני הוא חידוש של אידיאל החוכמה היווני, ששפינוזה מציב במקום רעיון גאולת הנפש הנוצרי ומגדיר אותו מחדש במונחי חירות האדם. כלומר, הספר הזה, הספר החשוב הזה בפילוסופיה, מוגדר על ידי יובל כמי שעשה את המהפכה הגדולה של שיבה למעשה, בגדול, למחשבה יוונית או למחשבה הלניסטית. עכשיו כמובן, המחשבה הזאת הייתה קיימת, אבל היא הייתה קיימת בצורה מאוד מסוימת דרך אדפטציה של הסכולסטיקה הנוצרית לדברים שהתאימו להם כדי לעגן חלק מהרעיונות הנוצריים בלבוש מושגי, והגיבורים כמו אריסטו ואחרים שלטו בדבר הזה, שלטו במחשבה היוונית הזאת, אבל חלקים אחרים במחשבה הזאת נדחקו. ומי שנדחק זה בעיקר כל אותם הוגים, והבולט ביניהם והחשוב ביניהם היה אפיקורוס, שלמעשה גילם אלטרנטיבה אחרת למעשה, שלא הנצרות ולא היהדות יכולים היו לחיות איתה בשלום. ולמה הם לא יכלו לחיות איתה בשלום? בגלל שני עקרונות יסודיים במחשבה הזאת. א', הדבר המובהק הוא שהעולם לא נוצר, הוא תמיד היה. אין איזה דימורגוס ואין איזה מישהו שיצר אותו. אז הדבר הזה כמובן כל מי שמכיר את התפיסה היהודית והנוצרית יודע שצריך לעשות דין וחשבון עם זה. אז הנה יש אחד שאומר שהכל קיים מאז ומתמיד. זה הדבר הראשון. הדבר האחר שהוא אומר שלמעשה האל הוא סוג של המצאה אנושית כדי לגרום לנו להקטין את הפחד שלנו. אבל אם אנחנו נוכל, ולמעשה באופן עקיף אנחנו מביאים אותו כדי להקטין את הפחד שלנו, אנחנו יוצאים אותו באמצעות הדמיון שלנו, הרבה יותר לפני פוירבך וכל ההוגים הללו. ואנחנו יוצרים אותו כדי להקטין את הפחד, ולמעשה בסופו של דבר הוא הגורם המרכזי מחדש לפחד. כי מה יקרה איתנו אחרי שהאל הזה ישפוט אותנו וכו' וכו'. אז הנה שתי יסודות ראשוניים, מאוד פשוטים כאלה. שהמחשבה הזאת, ואני אתן עוד כמה כאלה, שהמחשבה האפיקורית הזאת, הייתה למעשה משהו שהיה צריך להילחם ממנו והיה צריך להכחיד אותו. ומעשה אפשר להתחקות אחרי האופן שבו המאבק המתמיד והחזק מאוד של התרבות הנוצרית והתיאולוגיה הנוצרית הייתה לדחוק את הדבר הזה. עכשיו המעניין הוא מתי זה חזר ולמה זה חזר. מה פתאום אפיקורוס חוזר ואיך הוא חוזר. עכשיו כמובן הוא אף פעם לא חוזר כפי שהוא, כי אנחנו יודעים לגבי אפיקורוס את הדבר הבא. אפיקורוס עצמו זה מישהו שלא נשאר לנו מכתביו שום דבר למעשה. אבל יש לנו גרסה שכתב לוקרציוס הרבה יותר מאוחר בשיר אחד ארוך. השיר הזה נקרא על טבע היקום, והשיר הזה השתמר כשיר בטקסט שלם
כמעט 700 שורות שיר מאוד ארוכות, שאת כל התזות, שני התזות הראשונות האלה שאני עוד ארחיב לגביהם יוסדו שם, והספר הזה היה למעשה מוקד של ניסיון נוצרי להכחיד אותו, וכמעט הצליחו. עכשיו מדהים מתי הספר הזה חוזר, והיום יש ספר שיצא בעברית לא מזמן, שעושה יופי של עבודת בילוש, מי שרוצה לקרוא את זה, זה כתוב כמו בלש, זה ספר שנכתב על ידי סטיבן גרינבלד, זה נקרא התפנית הולדת המודרניות. והנה זה הספר הזה, ומה שהספר הזה מספר ביותר מחציו של הספר, מספר על חיבה של אנשים באיטליה לעתיקות ולספרים עתיקים, והם מסתובבים בכל מיני מנזרים, בכל מיני מקומות באירופה, ומחפשים ספרים כאלה. והאיש הזה, שהוא גיבור הספר הזה לפחות בחלקו הראשון, מוצא עותק כזה ומתחילים להעתיק אותו, והספר הזה חוזר למחזור אדם, לפי הטענה של גלינברג ואחרים, למחזור אדם של התרבות האירופאית, והוא מתחיל להיקרא על ידי אנשים מסוימים, ומתחיל להיות משפיע מאוד, ומתחיל להיות זה שבסופו של דבר יוביל לאנשים שאנחנו יודעים שהם כופרים כי הם הועלו על המוקד, אנשים כמו ג'ורדנו ברונו, ואחר כך גלילאו גלילי, וכל הגיבורים הגדולים של המהפכה המודרנית, ואלו שהוכתרו כמודרניים. עכשיו, גם ברונו וגם גלילאו גלילי, זה הרבה למה שלפני שקראתי לכם שפינוזה. ואז הרעיון המרכזי הוא להגיד, האם יש פה איזה אירוע היסטורי כזה, שמחזיר את הספר הזה, ואנשים קוראים אותו. לי זה נשמע לא סביר קצת, יותר מדי, יותר מדי פלאי שזה יקרה. חזר איזה ספר ואז חוזרת הכפירה. אני חושב שזה קצת to push it יותר מדי לספר הזה. אבל הרעיון המרכזי, שדווקא דרך הספר הזה, והאופן שבו אנשים התמודדו איתו, מחדש, מראים איזושהי תגובה מעניינת שבה הפעם הנצרות, או לפחות התיאולוגיה הנוצרית, לא יכלה לדחוק אותו בקלות, והיא עיצבה מחדש תפיסה, וזה אני גם ארצה להראות, תפיסה שאימצה חלקים מהרעיונות שמופיעים בספר הזה, ויצרה למעשה את התנאים למפלתה של הנצרות, או של תפיסה תיאולוגית מסוימת של הנצרות. והדברים האלה, אנחנו קוראים להם בדרך כלל, הופעתה של הרעיון של תיאולוגיה טבעית. והדוגמה שבאמצעותה אני רוצה להראות לכם את זה, זה את האופן שבו זה ישתמר, אני רוצה להראות אתכם את זה, דרך מקרה כפול של שימור הרעיון הזה. שימור הרעיון הזה, אני רוצה להראות אותו, איך הוא מופיע אצל מונטיין, מישל דה מונטיין במסות, בעיקר בחלק הכי גדול במסות האלה, שנקרא אפולוגיה על רמון סבון, אני תכף אסביר מי זה ומה הוא עושה, ואני אקריא לכם משם הקטעים ואתם תראו איך קתולי לגמרי מקבל את העמדה של לוקרציוס בשני דברים חשובים מאוד. האדם הוא לא נזר הבריאה, כלומר מנתקים את הקשר, מתחילים לנתק את הקשר שבו האדם הוא איזה מעמד מיוחד בין האל לבין יצורים אחרים. האדם הוא כמו כל יצור אחר. זה הדבר האחד. דבר השני זה שהאל, בדיוק כמו בעמדה של אפיקורוס, לא אצל אפיקורוס ואצל לוקרציוס מופיע האל, אלא שהאל הזה יש לו אפיון מאוד מיוחד ומאוד חשוב למה שיביא למפלתה של התפיסה הנוצרית. הוא הופך להיות אדיש לעולם. התפיסה הבסיסית של לוקרציוס ושל אחרים לא שאין אלוהים, אלא שאנחנו יש לנו איזו יוהרה אנושית שאכפת להם מאיתנו. זה מה שמופיע שוב ושוב אצל לוקרציוס. שוב ושוב מופיע העניין הזה, למה אתם חושבים שהוא בכלל, הוא או מי שזה לא יהיה, עסוקים? אין להם את העיקרון אלא לשמר את נצחיותם, והם לא מעורבים בעולם. הרעיון הזה של לקחת את שני הדברים האלה שמופיעים באופן מובהק אצל לוקרציוס, הרעיון שהאדם הוא לא נזר הבריאה, אחד. והדבר השני, שהאל מתרחק מאיזה מעורבות בעולם, ייצרו יחד, לטענתי, את לידתה של המודרניות מצד אחד, אבל את שיבתה של הכפירה באמצעות זה, כי זה היה הביטוי של הכפירה.
שני הרעיונות היסודיים הללו. ואיפה אני מוצא את זה? כמו שאמרתי, אפשר למצוא את זה במובהק במסות האלה של מונטיין. ומה מעניין לגביהם, המסות הללו? המסות הללו הן בדרך כלל מוצגות כשיאו של המהלך של הרנסנס וגילוי מחדש של העולם היווני. כמובן שזה בדרך כלל מכונה בספרות הרנסנס, החזרה של הרנסנס. הרנסנס קורא מחדש את הטקסטים של העולם העתיק, ויש עיסוק מאוד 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 תוסס וחדש ברעיונות האלה. ברעיונות הללו של הבאה מחדש של הספרות היוונית, והם עוסקים בזה, והם מתחילים לכתוב ולהוציא מהדורות וכו' וכו'. יוון נכנסת חזרה מחדש אל תוך העניין הזה, וזה מופיע מאוד יפה בספרים האלה של מונטיין, כי אם תסתכלו על זה, מי שיסתכל, אז הסמכות הטקסטואלית היחידה בכל הטקסטים האלה שנכתבים על ידי אדם שהוא קתולי בצרפת, שאין צורך לפקפק באמונתו, היא קיימת והוא מצהיר עליה, אני יכול להראות לכם הרבה מקומות שהוא אומר את זה, אבל הסמכות היחידה ממנו, אתה לא שומע שם אפילו סכולסטיקן נוצרי אחד, כל מי שמופיע ואותו הוא מצטט זה משמנה וסלטה של כל התרבות היוונית, הרומית, בעיקר לוקרציוס, לדוגמה אותו כופר מובהק, אפיקורוס, אפלטון, אריסטו, וזה נראה כמו טקסט, למעשה יותר כמו טקסט הלכתי יהודי מאשר כמו טקסט של פילוסופים. הוא מלא בסמכות של טקסט של אחרים, כל משפט שני מופיע ציטטה מווארו, יהו וזה, פלוטרכוס וכו' וכו', והמון המון טקסטים. ורוב הטקסט הוא על ניסיון להציע לבני אדם איזשהו ניתוח של תכונות מזג אנושיות שונות, ידידות, אהבה, אומץ וכו', וכמו שאמרתי מבוססות בעיקרון על אותם טקסטים של ההגות הקלאסית היוונית. אבל בערך באמצע הספר, שזה ספר די גדול, מופיע פתאום ספר בתוך ספר. ועל מה הספר הזה שבתוך ספר? הספר הזה שהוא בתוך הספר הגדול הזה, המסות, שבאופן פרופורציונלי לכל המסות האחרות היא 200 עמודים, כאשר האחרות נעות בין 20 ל-25 עמודים ופחות מכך, זה אותה אפולוגיה ארמון סבון. ומה אפולוגיה ארמון סבון? מתברר שהיה מישהו קטלני שחי בצרפת וכתב בפעם הראשונה מין ניסיון לתיאולוגיה טבעית, להגנה על הרעיונות האלה של הנצרות בהנחות של תיאולוגיה טבעית. עכשיו מה זה תיאולוגיה טבעית? תיאולוגיה טבעית אומרת מילה משהו מאוד פשוט. היא אומרת שהיכולת שלנו לבסס את הרעיונות התיאולוגיים שלנו לגבי קיומו של אל, הישארות הנפש ודברים מהסוג הזה, לא צריכים להיות מבוססים על התגלות, אלא אפשר לחשוף אותם במבנה הבריאה של הטבע ושל העולם, ואפשר לקבל את כל ההצדקות הללו מהסתכלות בטבע. לא צריך אקט שהוא חורג מהשכל האנושי, דהיינו נס או התגלות. זה הבסיס הזה, זה הבסיס עכשיו, מה עושה פה מונטיין? אבא שלו מוטרד מתחילתה של הקאנטר רפורמציה וכו', ומבקש ממנו לתרגם את הספר. הוא מתרגם אותו עבור איזה אישה מסוימת וכו', מתרגם את הספר. ואז הוא כותב על הספר הזה את האפולוגיה שלו, אבל למעשה מציג לנו את עמדתו שלו. ואני רוצה לתת לכם עכשיו, כמו שאמרתי, זה כמעט 200 עמודים של המון רעיונות, וזה לא כתוב באיזשהו אופן מאוד סדור, אבל המון רעיונות שבסופו של דבר, כמו שאמרתי, אני רוצה לתת לכם איזה אחד או שניים מהם, והנה רעיון אחד שמופיע עכשיו כמו אפולוגיה, דהיינו ניסיון להצדיק את הרעיון שרמון סבון אומר תיאולוגיה נוצרית. אבל מה הרעיון? הרעיון הוא דווקא על ידי צמצום השכל האנושי. היכולת הרציונלית שלנו מוגבלת. השאלה היא מה לעשות עם העובדה שהיכולת הרציונלית שלנו מוגבלת. האם זה פתח עכשיו דווקא לפתיחתה מחדש של אמונה מטיפוס חדש, ולא לנסות להוכיח את האל או לא לנסות דבר כזה, או שאם הרציונלית שלנו מוגבלת, זה פותח אותנו מחדש לסוג מסוים של פנייה לעמדה
לצורך העניין שאפיקורוס מציע, שיש לו תפיסה שתכף אני עוד אפרט עליה. אבל בואו אני רוצה רק לקרוא לכם מתחילת האפולוגיה, והוא כותב ככה: יש לרסן את האדם ולהציבו בתוך גבולות המשטר הזה, מסכן שכמותו. אין בכוחו לחרוג באמת וממש אל מחוץ עליהם. הוא כבול וכפות כפוף לאותו כורח שיתר היצורים בני מעמדו כפופים לו, ובתנאים רגילים עד מאוד. ללא כל זכות בכורה או עליונות ממשית אמיתית. הזכות שהוא נותן לעצמו במחשבה או בדמיון אין לה לא מהות ולא מוחשיות. ואם אמנם הוא לבדו מבין כל בעלי החיים ניחן בחירות הדמיון ובערבוב המחשבות המייצגים עבורו את שישנו, את שאיננו, את מושאי רצונו, את השקרי ואת האמיתי, הרי זה יתרון הנמכר לו במחיר גבוה ואשר אין לו סיבה להתפאר בו, שכן מקורם העיקרי של הרעות המתרגשות עליו נובע ממנו. חטא, חולי, הססנות, בלבול, ייאוש. אני אומר אפוא כדי לשוב לענייניי, שאין סיבה נראית לעין לחשוב שבעלי החיים עושים מתוך נטייה טבעית והכרחית אותם דברים שאנו עושים מתוך בחירה ומתוך כישרון מעשי. אנו חייבים להסיק מתוצאות דומות כישורים דומים, ומתוך כך להודות שאותה סיבה, אותה דרך שאנו פועלים לפיה, היא גם זו של בעלי החיים. מדוע אנו מדמים למצוא אצלם כורח טבעי זה, אנו שאיננו חשים בתוצאה הזו? הוסיפו לכך שכל וכו' וכו'. שימו לב איזה מהלך שהוא די מרחיק לכת במונחים האלה, שהאדם הופקעה ממנו למעשה היכולת הזאת, אלא שמה שיפה אצל מונטיין, שהוא הופך אותה עכשיו ליתרון של עמדה שלטענתו יותר יציבה מבחינה תיאולוגית מהעמדה שחושבת שאנחנו יכולים במונחים סכולסטיים או במונחים רציונליים להצדיק את אמונתנו. האדם הופך להיות חלש, פגום, והאל הופך להיות מסתורין גמור שהוא לא יכול להגיע אליו. אבל אז בגלל זה אנושיותו מתבטאת ביכולת שלו להאמין באותו מסתורין, ובכך לזכות את עצמו בסוג מסוים של נחמה או משהו מהסוג הזה. אבל כל הטיעונים בדבר, וזה הדבר המעניין שאני רוצה, כל הטיעונים בדבר חולשתו של האדם, פגימותו, וכל הדברים האלה שאמרתי, כולם, אני לא אגזים, מועתקים מלוקרציוס. כמעט אחד לאחד. כלומר, אני יכול הייתי לעשות את כל העבודה הזאת ולהראות לכם איך הוא לוקח אחד ואחד, אני יכול להראות את זה. פשוט, זה די מפתיע לראות איך מונטיין לוקח את כל המערך הזה, ולא חושב שזה מאיים עליו, לא חושב שבכך הוא מביא כפירה אל תוך העניין הזה, אלא הוא משתמש בו להצדיק מחדש עמדה שמבחינתו עכשיו היא יותר סבירה וניתנת יותר להגנה. אז יש לכם פה עכשיו אסטרטגיה אחת שאני מציע, שבה כפירה עוד לפני מודרניות שבטוחה בעצמה ומגדירה את עצמה ככזאת וכו', מגיעה לסדר שלנו, אלא יש לנו עכשיו כניסה של המרכיב הזה האפיקוראי אל הסדר המודרני, אל הסדר שמתחיל להוות את הסדר המודרני, ופותח אפשרות לחזרה שלו, לחזרה של עמדה שתצביע על העובדה שהאדם הוא, כמו שאמרתי, לא במרכז, ולמעשה שכל הסיפור של האל, כל הסיפור הזה שקשור לאל, הוא סיפור של סוג מסוים של פעולת דמיון מוגזמת של האדם, שדווקא הוא צריך להיפטר ממנו על מנת להגיע לאיזשהו מצב של רוגע וסוג מסוים של התגברות על הפחדים שלו. זה עכשיו, אני רוצה עכשיו קצת לחזור ולהגיד עוד כמה דברים על לוקרציוס, על מנת שנוכל להעריך היטב את הפעולה הזאת של החזרה. אני רוצה לתת לכם כמה תזות מעניינות שלוקרציוס אומר, שלפי דעתי הן רלוונטיות לאופן שבו העניין מפתיע שדווקא הוגה שרוצה להגן על הסיפור התיאולוגי משתמש בו. אחד הדברים הבסיסיים שלוקרציוס מציע לנו זה את התמונה הבאה. העולם מורכב מיחידות חומר קטנות, אטומים, הוא מחזיר את הרעיון הזה, ולמעשה הם נעים באיזשהו אופן מתמיד כמקבילים. כל אירוע בעולם הוא פשוט תוצר של אקראיות גמורה, שבה
אחד מהאטומים האלה באופן אקראי קופץ מהסדרים המקבילים האלה, יוצר הפרעה אם תרצו, וההפרעה הזאת יוצרת איזשהו אירוע בעולם, ואירועים בעולם הם תוצרים של אקראיות גמורה. הדברים האלה לא נעשים לשם תכלית כלשהי, ולא לשם איזושהי תוצאה מסוימת שאליה אנחנו חותרים, אלא היא אקראיות גמורה, וכל האירועים בעולם הם תוצר של אקראיות גמורה. זה הדבר הראשון. דבר הנוסף הוא שליקום עצמו, לאותם אוסף של אטומים, אין בורא. אף אחד לא ברא אותם. הם לא נבראו והם גם אף פעם לא התקלו. הם פשוט קיימים שם מאז ומעולם. והמקור היחידי להסביר באמצעותו, למשל, את מה שהצעתי, את העניין הזה של חופש, חירות או משהו, זה אותה טענה של הזזה מסוימת שקורית באופן אקראי. עכשיו אני רוצה לעבור גם לדבר יותר חזק שמופיע בספר הזה, ואת זה כמובן מונטיין לא יאמץ. זה קשור איך נוצרה תרבות, איך נוצר הרעיון של אל. את זה הוא מסתיר, אבל אם קוראים טוב בתוך הספר הזה, אז למעשה מה שמציע למעשה לוקרציוס, כלומר כמבטא את הרעיונות של אפיקורוס, זה את הרעיון שהתרבות נוצרה כסוג מסוים של פעולה, לא של איזה גן עדן אבוד שעבד ונפל, אלא שכמו בעלי חיים הם התחילו ליצור להם כל מיני הרגלים וקביעויות מסוימות, ואט אט ברו שפה ותרבות וכו' וכו'. אני לא יכול להיכנס לכל הדבר הארוך הזה, אני יכול רק לתת איזושהי דוגמה למחשבה הזאת. למשל, זה כמו שציפורים קוראים אחד לשני באמצעות ציוץ, ובעל חיים קורא לאחר, אין שפה אלא סוג מסוים של וריאציה על הדבר הזה. כלומר, אין פה שום ייחוד של בריאה בצלם או איזה סוג של תכונה אלוהית שניתנה לנו, שהפכה להיות אותנו בעלי ייחוד כזה או אחר. כל זה נעלם. אבל כל הדברים האלה הם חלק מהסיפור של לוקרציוס, שחשוב לי להדגיש אותו. זאת אומרת שיש פה מערך שלם של דברים שהם קוראים אותו. חלק מהאנשים אומרים שהם קוראים והם רואים את זה כמעט כמו שהיינו אומרים היום מדע בדיוני. זה נראה להם כל כך מופרך וכל כך רחוק מהתפיסה שלהם, שהם לא משערים שזה משפיע עליהם בכלל וזה לא מפריע. אבל למה אני אומר את כל זה? לא מפריע, שני דברים קרו. המסות של מונטיין וגם הספר הזה שקדם לו נאסרו עד 1960 על ידי הכנסייה הקתולית. כלומר, לא מפריע, אבל היה אסור לקרוא בהם. כלומר, זאת אומרת שיהיה חד משמעי ברור כאן שאף אחד לא יקל ראש יותר מדי באופן שבו אנשים קוראים את זה כמשהו שיכול להוות את הסכנה שתמונה בטקסט הזה. כלומר, אבל כמובן גם בגלל שבטקסט יש באופן חד משמעי דברים הרבה יותר ביקורתיים על הדעת. א', אין עולם הבא, הכלי המרכזי שיכול לאפשר מוטיבציה לזה שאני אקיים מצוות באופן כזה או אחר נעלם לו, אז מה עכשיו יהיה המוטיבציה? אין עולם הבא, זה הכל נשאר אותו דבר. זה די קשה אז להמשיך לקיים מצוות. יותר מזה, הוא עושה את זה יותר חזק. כל הדתות הן אשליות. הן אשליות גמורות שגורמות לאנשים רק להאמין באמונות תפלות, שיוצרים גם את מצבי המלחמה ותחשבו על כל ההקשר הזה בתוך תקופה כזאת שבצרפת יש מלחמות דת וכו' וכו' והדברים מהסוג הזה. אז אני אומר, ואין בעולם מלכים ואין שדים, ואני יכול להמשיך עכשיו ולהראות שזה לא מקרה למה הספר הזה על טבע היקום הוא למעשה תמצית הכפירה. אין פשוט ספר שאני מכיר, אפילו לא יודע מה, האתיקה של שפינוסה, שהוא מתמצת באופן חזק את הכפירה. עכשיו, אם אני טוען נכון שמה שאפשר את המודרניות, עוד פעם, עם הרבה הסתייגויות וחצי סיפור כזה, זה הסיפור הזה, זה אומר שכפירה היא לא איזה רגע שפה אנשים איבדו את דתם, זה לא הרעיון, זה בכלל לא הרעיון. הרעיון הוא שזה יותר אירוע שקשור באופן שבו דברים מסוימים, כמו שתכף אני אראה מתוך מונטיין למשל, דברים מסוימים בעמדה הנוצרית לא התיישבו באיזשהו אופן שסיפק אותם. ואני תכף אצביע מה בדיוק. והקריאה הזאת של לוקרציוס, שבו הם יכלו להגיד לעצמם, הוא לא אמר שאין אלוהים.
הוא רק אמר שאלוהים לא מתערב בעולם. אז זה בסדר. כלומר, נמצא עכשיו עמדה שתיישב את העובדה שיש יותר חופש לפעולה אנושית, לא על ידי סילוק האל לגמרי, אלא על ידי הצבתו במקום אחר. ומה נוצר מתוך המהלך הזה? נוצרים שתי דברים. נוצרים כל הסיפור של מה שאמרתי, תיאולוגיה טבעית, חוק טבעי, בשביל לטפל בעניין הפוליטי. והדבר הנוסף שנוצר מזה, שהוא חשוב, זה כל הסיפור הזה של הדאיזם. כלומר, אני כרגע לא רוצה להצביע על הסידור שבו איך, זה יהיה הרצאה אחרת, איך למעשה, למרות שלוקרציוס והכפירה נכנסה אל תוך הסיפור, המהלך המרכזי בסיפור המערבי הצליח להכיל אותה בתוכה, מבלי שזה יפרק את התפיסה הנוצרית. כלומר, מבחינתי כל המחשבה, נניח תחשבו על דקארט, תחשבו על כל ההוגים המודרניים הרציונליסטים, הם אלו שאימצו הרבה מהרעיונות הבסיסיים האלה של לוקרציוס או של אפיקורוס דרך לוקרציוס. למשל מושג המונדה של לייבניץ, אני לא אכנס פה לכל השמות האלה, זה פחות חשוב, אבל שילבו את זה מחדש בתפיסה דתית. הענף המעניין יותר לפי דעתי זה הענף שבו הדבר הזה השתמר והמשיך איזשהו קו שבסופו של דבר יוביל דרך שפינוזה ודרך כל הגיבורים הגדולים האלה של המודרניות לסילוק הסיפור של הסיפור הנוצרי ואימוצה של אלטרנטיבה חדשה לסיפור הזה. אז כדי רק להראות לכם את זה, אחד הקטעים היפים ביותר בטקסט הזה של מונטיין, הוא כתוב לקראת הסוף, ואני רוצה פשוט להקריא לכם משהו קטן. איך בכל זאת יישב מונטיין את הרעיון הזה שהוא מגבש או לוקח את כל הרעיונות הכפירה האלה ומצליח לעצב אותם אל תוך עמדה שלא זורק את כל העמדה הדתית. הוא מדבר באופן כזה. הוא אומר, אבל נניח לדיון לזה, עשוי למושכני רחוק יותר משארצה ללכת, אומר עוד רק זאת, הענווה וההכנעה בלבד יש בכוחם ליצור אדם ישר דרך. אין להשאיר בידי כושר השיפוט של כל אדם ואדם לקבוע מה חובתו, יש להכתיבה לו. לא להניח לו לבחור לפי דעת שכלו, אם לא כן לפי חולשתם ורבגנויותם האינסופית של שכלנו ושל דעתנו, נעצב לעצמנו בסופו של דבר חובות שבגינן נאכל זה את זה, כמו שאומר אפיקורוס. החוק הראשון שנתן אלוהים לאדם מאז ומעולם היה החוק של צייתנות צרופה. היה זה ציווי צלול ופשוט שהאדם לא היה צריך לדעת דבר לגביו ואף לא להטיל דבר בספק. מה גם שהציות הוא תפקידה העליון של נפש הגיונית, המודה בקיומו של עושה חסד, שמימי עליון. מן הציות לא ומן ההכנעה צומחות כל המעלות האחרות, כמו שמן הגאווה צומחים כל החטאים. אז תראו את הרגע המכונן היפה הזה כאן, שבו בזמן כל המערך האפיקוראי משמש בסופו של דבר להכנעה ולהמתנה לחסד. כלומר, אז חשוב לי רק להראות את הקטע שבו הוחדרה אל תוך הסיפור הזה כפירה. איך היא לא תחזיק, זה יהיה כמעט מובן מאליו שזה יהיה מודרניות. אני לא אומר שזה יקרה באותו רגע, אבל סיפרתי קצת על ההוגים שיביאו את זה. כאשר ג'ורדנו ברונו יקרא את מה שהוא יקרא, ויבוא ויגיד את זה, ואחר כך יבוא גלילאו וכו' וכו', ואנחנו יודעים שהם, לפחות ג'ורדנו ברונו באופן מובהק, יועלה על המוקד, התברר שהמחשבה הזאת הייתה חזקה ומאוד מאוד הרסנית. אז זוהי דוגמה אחת ראשונה, שרציתי להראות איך עניין של כפירה נכנס אל תוך העניין המודרני. עכשיו אני רוצה להציע לכם עוד אלטרנטיבה, שלא תחשבו שיש לי רק אחד, אלא יש לי עוד אלטרנטיבה, להראות משהו על האופן שבו הכפירה היא איננה אקט של דבר מה חיצוני שהוחדר אל תוך הסיפור, אלא שהיא כחלק מההיגיון הפנימי שבו הדת מנסה להבהיר את מקומה, ואיך על ידי העברת המקום הזה היא נקלעת אל סוג מסוים של פירוק עצמי שלה מתוכה. ואני חושב שזה הרעיון שאני מנסה להצביע על הקשר הזה של מודרניות כהופעתה השנייה של הכפירה. הסיפור פה הוא סיפור
מבוסס על הקשר אחר, קצת יותר מאוחר, והוא קשור לאופן שבו מתקיים קשר עמוק בין תפיסות גנוסטיות בתחילת הנצרות, ולאופן שבו תפיסות גנוסטיות כאלה למעשה באמצעות הרבה הוגים זו למעשה כחזרה של מודרניות. אני אזכיר רק אחד, ווגלין ועוד אנשים אחרים, אריק ווגלין כתב באופן מפורש, ויש איזה מין תזה מאוד ידועה שמודרניות היא למעשה חזרה של גנוסטיות. עכשיו, הגנוסטיות היא עמדה, כמובן שאנחנו יודעים שהיא עמדה שהיא על הסף של הופעתה של הנצרות, גם לאחריה, וזה אחד מהכתות המרכזיות שאיתם הנצרות צריכה לבוא דין וחשבון, והיא דוחה אותה, והשאלה אם היא משתמרת בתוכה, באופן כזה שבסופו של דבר, אי היכולת להתגבר על הרעיון הגנוסטי, חוזר מאוחר יותר כהצלחתה של הגנוסטיות או של הכפירה בצורה חדשה. ואת הסיפור האחר הזה, כלומר הנה יש לנו עוד מוקד שרגע החיכוך הזה בין הופעת הנצרות, דבר שמנסים לדחוק אותו, והוא מתגלגל ומשתמר לו בצורות כאלה ואחרות כהתמודדות מתמדת, או על ידי הדחיקה ועל ידי צנזורות וכל הדברים האלה שאנחנו יודעים, או על ידי איזשהו ניסיון מושגי להתמודד איתו שבסופו של דבר קורס ומוליד או פותח את האפשרות למודרניות. כלומר, בטענה הזאת לכפירה בכלל, או לאותו מוקד של כפירה, יש אלמנט מרכזי. עכשיו, איך זה עובד עם הסיפור של הסיפור הגנוסטי? אולי חלקכם יודע שאומרים גנוסטיקה, יש לזה המון שימושים, אבל השימוש נניח הכי רווח והכי פשוט שאפשר לתאר, זה הרעיון שבמקום מונותאיזם יש לנו דואיזם, נקרא לזה. יש הפרדה בין אל טוב לאל רע, בין האל היוצר לבין האל הגואל, ושניהם נמצאים באיזשהו מאבק מתמיד. החטא הוא בעולם עצמו, שמשהו יצר אותו עם החומר, והוא מבטא את כל החולשות, החטא, מה שאתם תראו בעולם הזה, ויש איזה מאבק מתמיד, והשאלה אם באמצעות גנוסיס זה מילה אחרת לידיעה, באמצעות ידיעה נצליח להיחלץ מזה ונביא את העניין של גאולה. לדבר הזה יש פיתוי עצום לתפיסת עולם יהודית נוצרית, ובעיקר לתפיסת עולם נוצרית, כי זה הסבר נפלא לאחד הסוגיות נצרות בעיקר, לא יודע, גם ביהדות אולי, לא מצליחה לפתור, וזה להסביר את מקומו של הרע בעולם. ואיזה יחס מקיים הרע או הרוע לאל שיצר את העולם. ואם אני עושה הפרדה כזאת, אז העולם מסתדר לי יפה, כי יש מי שאחראי על האחד, הדבר הזה מסתדר, יש מי שאחראי על השני, הם נמצאים במאבק, ואנחנו צריכים לראות את המאבק הזה כחלק באותו מקום שמתקיים המתח המתמיד הזה. אבל אם אתה מחזיק בעמדה מונותאיסטית, ואתה חושב שהאל הגואל והאל היוצר הם אותו אחד, אז יש לך בעיה. אבל אתה עכשיו יש לך איזה מין קונפליקט בין הרעיון של אל אחד לבין הרעיון שאתה צריך ליישב את העובדה שיש איזה מתח בסיסי. ואז גנוסטיקה הפכה להיות המשהו הזה שמתמודדים איתו תמיד. ואז לפי הסיפור לפחות, הניסיון המבריק ביותר להתמודדות עם הדבר הזה נעשה על ידי אוגוסטינוס, על ידי ההפרדה שאנחנו יודעים שבו הוא מצליח להסביר את העיקרון של קיומו של רוע בעולם על ידי האחריות האנושית, על ידי חולשת הרצון או קיומו של רצון אנושי. הקיום של הרצון האנושי אחראי לזה, ואז אתה מנקה את האל מתוך הבעייתיות והרוע שיש בעולם. הרעיון הזה היה די יציב, די הרבה, כמה מאות שנים. הוא היה די יציב מבחינת האופן שבו הוא יכול לתת מענה למהלך התיאולוגי הבסיסי של הנצרות. הוא הסביר טוב הרבה מהקשיים שיש להם עם הדבר הזה, והם התמודדו לא רע עם הדבר הזה. אבל, עכשיו אני עושה איזו קפיצה מאוד גדולה, הדבר הזה הולך ונחלש, אבל לא משיקולים שהם היו צריכים להסביר לאיזה אנשים שבאו והיה להם בעיה עם זה שיש רוע בעולם. זאת לא הייתה הבעיה שלהם. הבעיה הייתה עם איזשהו צירוף מעניין עם חזרה הזאת של אפיקורוס. סביב מה?
סביב הרעיון הבא שהוגים כמו הוקאם ואנשים אחרים, כשמתחיל הרעיון הזה שכיניתי התיאולוגיה הטבעית לצבור תאוצה, אחד המאפיינים המרכזיים, כמו שאמרנו, הוא העניין של אדישות האל לעולם. ואז האנשים האלה מצאו את הרעיון הבא. אנחנו יכולים להגיד, לא את המהלך הזה כמו אוגוסטינוס עם העניין הזה של חולשת הרצון וכו', אלא להגיד שהעובדה שיש רוע בעולם היא לא קשורה לאל בכלל. היא לא קשורה לאל בגלל העובדה שאנחנו הולכים לתאר עכשיו איזה אל מוחלט, שכל ניסיון לייחס לו איזה תכונה, מתכונה שכזו או אחרת, על אחריות על העולם, או אחריות על הסדר בעולם, או אחריות על כל איזשהו דבר שאתם יכולים לתאר כמשהו שהוא אחראי לו, לא נוגעת אליו. כלומר, כי הם הבינו, הם הלכו עם ההיגיון הפנימי הזה שאומר, אם אני אומר שהאל ברא את העולם, אז קשה לי להגיד, ונותן את החוקים לעולם, ואת הסדר בעולם, וכו' וכו', אז אני יכול להגיד, טוב, אז הוא גם אחראי לרוע בעולם, קשה לי להימנע מזה. ואז אם אני ממשיך עם הכיוון הזה, ואני אומר, אבל רק שנייה, יכול להיות שהאל לא אחראי לזה בעולם, ולא אחראי לזה בעולם, ולא אחראי לזה בעולם, ואני עושה איזה מהלך של התחלה של הרחקתו מהעולם. איזה משהו, איזה מין עוצמה אינסופית, שלמה, שאין לה איזה יחס לעולם. אז מה שקורה, התהליך הזה, שהתפיסה התיאולוגית שעושה את זה באופן מובהק, היא התפיסה של הנומינליזם, התפיסה הנומינליסטית הזאת, שלא יכולה לייחס לו שום תכונה, מתחיל איזושהי תהליך העצמה מאוד מעניין, שדווקא שהאל, בגלל שיקולים תיאולוגיים של כוחו האינסופי, של בדיוק כמו התהליך שתיארתי אצל אפיקורוס, כלומר הרעיון הוא שיש אל, אבל הוא לא שייך לעולם הזה. מתחיל הרעיון הזה שמה שמכונה לפעמים בספרות, שתחילת הסתתרותו של האל מהעולם, התרחקותו ההולכת וגוברת מהעולם, אבל לדבר הזה יש מחיר. עכשיו שימו לב, אמרנו שזה גנוסטיקה, ניסיון להתמודדות איתה, והניסיון להתמודדות היה אוגוסטינוס, אני חוזר על זה כדי שיסתדר את זה, ואחר כך היותר מאוחר זה הפיכת הדבר הזה אחריות על ידי האל, ואז יש איזה מהלך תיאולוגי שהולך ומצמצם את המקום של האל בעולם. אבל קורה שם רגע מעניין, כי ככל שמעצימים את האל ומרחיקים את המקום שלו בעולם, היכולת שלנו כאנשים שמחזיקים נניח בעמדה תיאולוגית להסביר את הסדר בעולם, להסביר את המובן של העולם, להסביר את היות העולם בעל סדר כלשהו, הולכת ונחלשת. כי מקור הסדר שהיה אמור להיות אותו מתכנן, אותו אחד שברא אותו, אותו אחד שאנחנו רואים את הופעתו של הסדר הזה בכל דבר סביבנו, אנחנו כבר לא יכולים לייחס לו את זה. אז אנחנו נכנסים לאיזשהו מתח שבו העולם נעזב מאלוהיו במובן מסוים. וברגע שהעולם הזה נעזב מאלוהיו, הולך ומתרוקן, באופן הולך ומתקדם כזה, הולך ומתרוקן הסדר בעולם. ואז, ברגע שמתרוקן הסדר בעולם, יש לאדם צורך לארגן סדר חדש, שהוא לא יכול לפנות אל האל. ואז איפה שהוא מוצא את הסדר החדש הזה, זה בו בעצמו. ואז עולה אחד הרעיונות המרכזיים שקשורים לתיאולוגיה, למודרניות. והרעיון הזה שמקור הסדר החדש הוא בתודעתו ובקיומו של האדם כיחיד, והוא זה שעכשיו להיות מקור הסדר החלופי לסדר שעבד. אבל אם תראו את האופן שבו תיארתי את הכיוון הזה, שבו מתגלה שהאדם לוקח על עצמו את התפקיד הזה, הוא לוקח עליו את התפקיד הזה לא בגלל שהוא רצה לטעון שהאל איננו המשמעות של העולם, או האל הוא אל שקר, או שהוא רוצה לצאת כנגד הדבר הזה, אלא כדי לעגן את זה בתפיסה שאומרת שהאדם, בדיוק כמו אצל אפיקורוס, הוא חלש, הוא לא נזר הבריאה ואין בו שום דבר אלוהי, הוא זקוק כמו יצורים אחרים לסדר, הוא זקוק למסגרת מסוימת, ושהולכת ומתרחקת אחת הוא מוצא את החלופית
הוא חייב שתהיה לו חלופית, את החלופית הוא מוצא בעצמו, ולא במקום אחר ממנו. אבל הוא לא עשה את זה כהתרסה, הוא לא עשה את זה כמהפכה, הוא עשה את זה כצורך. לעובדה שהוא אותו יצור חלש, שאותם אנשים שמכרו לנו בגרסה של אפיקורוס וכו', שמכרו לנו את הרעיון שהאדם הוא נזר הבריאה ויש בו מן האלוהי וכו' וכו', מתברר כאדם שצריך איזושהי מערכת מארגנת כדי לקבע בה את מי שהוא ואת המקום שלו בעולם. אבל זה נעשה, כמו שאמרתי, על ידי איזושהי התרחקות. עכשיו, אני הייתי רוצה לקשור כאן, לפי הפרשנות הזאת, מה שקורה למעשה, האתגר שהוא של העולם העתיק, אלה הכופרים לצורך העניין. האתגר שהעמידו לנו לצורך הפרשנות שהצעתי כאן, המחשבה האגנוסטית, כאיזה אתגר מתמיד של העניין של הדואליות, ואנחנו מחזיקים בעמדה של אל אחד, ואנחנו צריכים לפרש את העובדה שאנחנו צריכים לפתור את הבעיה של הרוע. האתגר הזה, האתגר של כפירה עוד פעם, מוצא את הצורה המחודשת שלו, החדשה שלו, בהופעתו של עיקרון חדש, שהוא עיקרון האינדיבידואל או עיקרון הסובייקט שקובע את עצמו ואת הסדר בעולם כתוצאה מהיעלמותו של הסדר. כל זה, אם תרצו, כמו עם אפיקורוס, הוא חיכו איזה 1500 שנה לזה שזה יחזור. עכשיו הנחתם את דעתנו, עכשיו יש לנו פתרון לבעיה הזאת של הגנוסטיקה, אם תרצו, כי האדם אחראי עכשיו, והוא המקור החדש לסדר. אין לסדר המוסרי בעולם של עניין של רוע, אוטונומיה, אבל גם באופן מאוד מאוד, הוא גם הופך להיות האדם היוצר את העולם במובן מסוים. זה ייקח עוד קצת זמן כמובן, עד שיגיע קאנט והנאורות, וכל הדברים האלה מהסוג הזה, אבל שהאדם עומד במרכז. שני המהלכים האלה שניסיתי להציע כאן, אני מקווה שהצלחתי להראות למה הם נובעים מעניינים שבסיסם הוא איזו התמודדות עם משהו שהוגדר על ידי, לפחות על ידי התפיסה הנוצרית, כמשהו שנתפס ככפירה, או מה שזוהה בבסיסו כרעיון של כפירה. אבל פה אני עכשיו רוצה דווקא, חשבתי בהתחלה לפתוח עם זה, לתקן קצת את כל מה שאמרתי עד עכשיו, ולכפור בזה קצת, ולכפור מזה במובן הבא. כי תראו, העניין הזה של כפירה, עוד פעם, כמי שיסתכל קצת באנציקלופדיה של דתות וכו', אז אתם יודעים, המילה היא סך הכל הרסי, שזה דעות. ובהתחלה אין בעיה לנצרות עם דעות אחרות. בהתחלה היו כמה עמדות שונות, ואז היו מגדירים עמדה של מישהו אחר כעמדה אחרת משלו וכו'. זה די מאוחר, אני לא אכנס לכל ההיסטוריה הזאת, מן הסתם יש פה מומחיות גדולות יותר ממני לעניין הזה של כל מיני ועידות כנסייה כאלה ואחרות, אבל הטענה שהמושג החזק של כפירה, במובן הזה שאנחנו מכירים אותו, של כפירה בעיקר, אי החזקה באיזשהם רעיונות בסיסיים של האמונה, בא הרבה יותר מאוחר. אז למעשה אפשר לומר, אחד הדברים שמעניינים כאן, שברור לגמרי שתמיד היה איזה סוג מסוים של דיאלוג, משא ומתן תמידי, בין המחשבה כביכול הפרה-יודו-נוצרית, הפרה-הלניסטית, והיא כל הזמן הייתה בתוך העולם הזה, והיא כל הזמן קיימה מגעים ומשא ומתנים ואימוצים ודחיקות וכו' וכו' בתוך המערך הזה, וזה אף פעם לא היה 0 ו-1 כמו שתיארתי, או שזה היה שם או שזה לא היה. אבל, ואז לכן יגידו, הדבר המעניין להראות הוא למה ברגעים מסוימים היה יכולת לחלק מהרעיונות האלה להפוך להיות בולטים יותר, מרכזיים יותר עבור האופן שבו הנצרות עיצבה את עצמה, ודברים שהצליחה להקל אל תוכה בלי שום בעיה. כי הדוגמה הזאת שנתתי לכם עם מונטיין, זו דוגמה נפלאה להראות איך הדבר הזה נתפס כמין פתיחה של הזדמנות להגיד, אני מונטיין, מסתכל סביבי ואני רואה את כל התומאס ואני רואה את כל הסכולסטיקה הזאת שחושבת שבכוח השכל הם יוכלו להכריע את השאלה הזאת ביחס לכופרים וכו' וכו'. ואני מתייאש מהמהלך הזה, ואני אומר, הם לא יצליחו. ואני קורא את הספר, נניח לצורך העניין היווני הזה, והופך את העניין הזה להגיד, רק שנייה, אני רוצה להשעות שיפוט, אני לא יודע אם יש, אני לא יכול להוכיח. האם בהכרח נובע מכך
שאמונתי בעיקרון הזה חלשה יותר? לא בהכרח. אבל מה שגרם לו את הטריגר הזה, לאימוץ הזה של פירוק העמדה הקודמת, היה משהו שנתפס ככפירה מוחלטת, או לצורך העניין, כמי שמייצג את הדוגמה ההפוכה. אין תכליתיות, האדם הוא לא נזר הבריאה, אין אולי, ואחד הדיונים הכי יפים פה, מה קורה לנפש אחרי הגוף, וגם בזה הוא מפקפק, לא ברור שהוא רוצה לחזור, כל מיני דברים כאלה ששומו שמיים, מי יכול לדבר ככה, והוא מדבר על זה באופן מובהק, אבל בסופו של דבר יש מסתורין, והמסתורין הזה הוא משהו שאנושיותנו מוגדרת דרכו, וזה יישמע לכם כבר משהו שאנחנו חלקנו מכירים הרבה יותר מאוחר, מין קירקגור כזה, מין כל מיני הוגים כאלה שאחרי שעיכלנו את כל המהלך הרציונלי, הגענו לעניין הזה שאולי זה אבסורד ואי אפשר להאמין, ואפשר להאמין רק בקפיצת אמונה וכל הדיונים הללו. אז אני הייתי רוצה לומר שהדיאלוג המעניין שהיה כל הזמן עם הכפירה במובן הזה, שהיה בה גם פוטנציאל מתמיד למשהו שייצב כל הזמן מחדש את העמדות הנוצריות, ורק השאלה שנשארת, האם בסופו של דבר הצלחתי להצביע על מקום לפחות אחד, שהלקיחה של הרעיון הזה עד הקצה הביאה לקריסה גמורה של הרעיון התיאולוגי ועיצובו של רעיון חדש סביב המושג הזה של הרעיון הזה שאנחנו יחידים, ואנחנו כיחידים קובעים את המובן לנו ולעולם, והסיפור התיאולוגי שם נדחק לגמרי הצידה ויש לנו עיקרון חדש, אבל עיקרון שאני יכול להגיד עליו שהוא לא תוצאה של אלה שכל הזמן יבואו ויגידו האם זה מהפכה או לא מהפכה, העניין המודרני, האם זה דבר חדש לגמרי או לא, אלא אני אתן לזה תוקף שכל אלה שיבואו ויאמרו מה זאת היעירות הזאת של האנשים המודרניים שחשבו שהם גילו את העיקרון הזה חדש וכו' וכו', אני אגיד לא, אני מראה לכם היגיון פנימי בתוך המהלך של הנצרות שמיצה את עצמו מתוך השיקול דעת הפנימי שלו ושהוביל לאפשרותו של משהו חדש ואחר. אז אלו שני האופנים שרציתי, מין צירים כאלה שרציתי דרכם לנסות לראות או לנסות להראות איך מודרניות יכולה להתאפס כחזרה מסוימת או של עמדה של כפירה, אבל בעיצוב שקשור לעובדה שעלתה תוך דיאלוג, אני לא יודע איך לקנות או תוך כדי איזשהו דרך הסיפור התיאולוגי ולא כנגדו, או באמצעותו ולא כנגדו. הדבר הזה מחזיר אותי עכשיו אני קופץ, זה משהו שקשור לדברים שבחלקם אני משוחח לפעמים גם עם דוקטור יוכי פישר. האם כל הדיון הזה שאמרתי עכשיו יכול להיות איכשהו קשור לעניינים שאני יודע שיוכי עוסקת בהם, ואני חושב שזה אחד התמות המעניינות של המכון, העניין הזה עם פוסט-חילוניות או כל הסדרה הזאת. האם אנחנו חווים סוג מסוים של חזרה דתית? ואז מה זה אומר על מושג הכפירה, שכרגע הצגנו אותו כמה שביסס את האפשרות האם זה איזו הודעה בכישלון של אותה כפירה, או שלמעשה באותו פוסט חילון, או באותה מחשבה כזאת מחדש על הדת באופן אחר, אנחנו צריכים איזושהי מסגרת חדשה לחשוב את זה. כי אני לא רואה הרבה אנשים עכשיו שפונים ללוקרציוס כזה, כאיזה מקום כזה שיעזור להם בחיים, כי זה יראה להם כזה משהו שהם לא יודעים מה יהיו לעשות איתו. אבל השאלה המעניינת היא, האם, אם לחבר את זה לדיון הזה, האם חלק מהדיון שלנו היום סביב פוסט חילון או חזרתה של הדת, קשור באיזשהו אופן לצירים שקשורים לכפירה או לא. כי אני רק רוצה להזכיר שלמרות שכרגע גיחכתי את העניין הזה עם חזרה לאפיקורוס, יכול להיות, אני לא לגמרי בטוח שחלק מהמוטיבציות שמחזירות דת היום דומות יותר למוטיבציות שאפיקורוס מצביע על העניין הזה של מה הצורך שלנו בלהבין את העולם ואיך באמצעות סוג מסוים של מחשבה דתית במונחים שלו אנחנו יכולים להקטין חרדות, יכולים להקטין קונפליקטים בין בני אדם וכו' וכו'. אני חושב שהמחשבה היוונית הזאת יחד עם איזה שילוב ואיזה מחשבה סטואית ומשהו מהסוג הזה הוא סוג של דתיות חדשה שמופיע, ולאו דווקא איזה מין דתיות דוגמטית כזאת שמצביעה על סוג מסוים של חזרה לאיזה מין דוגמות בסיסיות שמי שלא מחזיק בהם מחזיק בפן האחר. והשאלה היא אם העמדה שאני חושב
אתם יודעים, אני בכל מיני פורומים ידוע כאיזה מין מודרניסט אחרון שמאמין בעובדה שמודרניות היא הישג עצום, והרעיון הזה של גילוי האדם והיכולת של הרציונליות שלנו והיכולת שלנו באמצעותו לכונן משמעות עבורנו ועבור העולם הוא עדיין תקף ועדיין אפשר להגן עליו וצריך להגן עליו, ואם צריך להגן עליו באמצעות זה שנהיה כופרים אז נהיה כופרים ונגן עליו, אבל צריך להגן עליו כמה שאפשר, כי אני חושב אבל זה הרצאה אחרת כבר. היתרונות הגדולים שתמונים בדבר הזה ומה שהם הביאו לנו, שחצי מהקהל פה נשים ויושבות כאן, למשל דוגמה פשוטה שלפני 60-70 שנה, לא יודע, הגזמתי 100 שנה, זה לא היה אפשרי, כל מיני דברים שקשורים ברעיונות הללו שאולי הם אפיקוריים במובן הזה שזה הכל אטומים וכולם אותו דבר, והאטומים והאקראיות הזאת, אבל זה באמת, אני לא רוצה להפליג יותר מדי, אני רוצה להגיד לכם פשוט תודה רבה. זהו. ופיני, זו הרצאה לגמרי פוסט חילונית. אתה אמנם המודרניסט האחרון, אבל אני מנסה. זה לא סותר. יש לנו זמן לקצת שאלות. רמקול שם. אוקיי, אני אנסה לחזור לשאלות. כן. אנחנו צריכים את הרמקול בשביל, כי זה רק שנייה, כמה את מעבירה את הרמקול? זה מועבר בשידור ישיר. תודה רבה. עד המשפט לפני האחרון הייתי מאוד מודאג. אתה לא הזכרת את המושג רציונליות. וזה קצת הרגיע אותי. טיפה להרחיב על זה. וזה רציונליות וכל מה שמשתמע ממנה כמובן. אוקיי, זהו. אז כמו שאמרתי בסוף, בדרך כלל ההרצאה, כשאני מגן על הערכים האלה של עניין שקשורים למודרניות ונאורות, אז אני מתחיל מזה, אבל כמו שאמרתי בתחילת דבריי, המשימה שלי היום הייתה קצת אחרת. כי הנושא של סדרת ההרצאות זה למצוא את המקום של הכפירה בתוך האופן שבו אנחנו מבינים אותו היום, רוצים להבין את זה, וניסיתי לקשור את עניין הכפירה כרלוונטי לעניין הזה של מודרניות. אבל אם היית שואל אותי עכשיו באופן בלתי תלוי, אותה מודרניות שהתחילה עם ג'ורדנו ברונו או כל האנשים האלה שהזכרתי, והתפתחה מהם, והתפתחה לכיוון הנאורות, ואחר כך להוגים המרכזיים שלה, היא כבר תהיה זאת שתהיה מין עמדה בשלה ומסודרת, השאלה, או שניתן להגן עליה, השאלה אם היסודות תמונים ברגע הזה שבו ניסיתי להצביע עליו, שהנצרות או התיאולוגיה, קיבלה אל תוכה חלק מדיון של הערכים הללו, ואם תרצה, זה פירק אותה מבפנים, ופתח את האפשרות לסיפור הזה של רציונליות, והגנה על רעיונות בסיסיים כמו אוטונומיה וכו' וכו', אבל זה כבר יקרה אחר כך. אני רציתי לראות איפה קורה הרגע שהאפשרות הזאת נפתחת, ואיך היא קשורה לטקסטים מכוננים שנתפסים כטקסטים של כפירה. זה היה הניסיון שלי. אבל אתה צודק שאם הייתי רוצה להצביע מה זה מודרניות, מה הערכים הבסיסיים שלה, ולא את האופן שבו היא התהוותה, אז למושג הזה של רציונלית היה תפקיד יותר חשוב, אבל זה לא הייתה משימתי היום. אוקיי, בסדר. אבל היו אלמנטים של רציונליות לכל אורך ההיסטוריה. אתה שואל את זה. לא, גם, כי זה הרי לא פתאום מופיע רציונליות. לא, רציונלית מטיפוס מסוים, כשאנחנו אומרים, ברור, אף אחד לא אמר שאלה שלפני המודרנים לא היה להם איזה יכולת לחשוב וכו'. אני מתכוון רציונלית במובן המודרני. מה? לא, מדעי, וגם העניין הזה שזה תלוי ביכולת שהוא שקוף לאדם, זה לא עניין שיש איזה מסתורים סביב זה, האדם מגלה את זה על ידי תהליך של רפלקסיה וגילוי עצמי, והוא פתוח לך כמו שהוא פתוח לי, אין מתווכים שסביבו. כל המהלך הזה שעושים מדקארט דרך כל הפילוסופים הגדולים של המאה ה-17-18, קאנט וכו', ועכשיו יש כבר ביקורות של זה, אז אני ניסיתי ללכת 100 שנה, כי אנחנו בשבילנו, לכן התחלתי משפינוזה, בשבילנו הנה זה הכופר, ולכן ציינתי את הספר של פרופסור יובל ז"ל, הנה הכופר הראשון, והנה סדרה של כופרים שאני נותן לך, פרויד, מרקס, מי שתרצה, והם כולם על הבסיס הזה, אבל כדי שיובל יגיד את הטענה הזאת שקראתי בתחילת הספר, היה צריך לקרוא משהו. אז אני היום שמתי את רוב המאמץ להגיד מה היה לפני כן, מה היה שהוביל חזרה את הרעיונות האלה שאחרי זה הבשילו. אני אתן לכם את זה רק במספרים. מונטיין זה הנה,
מונטן זה 1553 עד 1600, שפינוזה זה 100 שנה אחר כך. כלומר, אז אם כבר אצל מונטן, שזה 100 שנה לפני, מתחיל הרחש בחש הזה של אין למעשה תכלית בעולם, אין שום דבר. אבל אני רוצה עדיין להאמין בדבר הזה, אז אחר כך שקוראים את מה שיש לשפינוזה להגיד, אז זה נשמע פחות, נקרא לזה רדיקלי או מפתיע, ואותו דבר, אם אתה רוצה, מה זה אפיקורוס, אז אפיקורוס מדברים על 340 לפני הספירה, כלומר, רציתי להציע את העובדה שיש משהו, הנצרות הגדירה ככפירה, השתמר באופנים כאלה ואחרים, הפציע מחדש, וההפצעה הזאת היא פתחה את הפתח הזה לאפשרות, שזה מודרניות, ולכן אנחנו טבולים בכפירה, אם תרצה. כן, בבקשה. רק רגע תיקח את יש מיקרופון. אם מונטן מרחיק את האל, אז מה עמדתו לגבי השגחה האלוהית? וכאשר לאחר מכן האדם נמצא במרכז, יש לו תפיסה אנתרופוצנטרית, אנחנו בעצם חוזרים לתפיסה הנוצרית המקובלת, ששם האדם הוא אנתרופוצנטרי, ותפילותיו תעננה על ידי האל. עשינו מעגל וחזר לאותו מקום. לא, אני טענתי לגבי מונטן, אני לא הוא הרחיק את האל. לא, אבל אני אומרתי שהדבר המעניין מבחינתי, מונטן לא הפסיק להאמין, אלא מונטן ניסח מחדש מהי אמונה באופן כזה שקשורה להיותנו יצורים סופיים, תרצה לקרוא לזה, פגומים, שאין משהו שמייחד אותנו באיזשהו אופן יוצא דופן מבעלי חיים אחרים. יש לנו את החולשות שלנו, יש לנו את המצוקות שלנו, ויש לנו את הדמיון. הדמיון הזה יכול להיות משהו שהוא מסייע לנו, אבל יכול להיות גם פגם גדול בנו. הסיוע של זה, הוא יכול לגרום לנו לייצר, אם תרצה, איזשהם סיפורים כמו נחמה וכו' וכו'. והוא יכול אבל גם לתת לנו איזו תחושה שמגיע לנו איזשהו דבר שאולי לא מגיע לכם, אתם בדיוק כמו הדבר הזה, אתם מתקלים ובאים ומופיעים ונגמרים וכו' וכו'. אז מונטן אומר, תראה, אני לא יכול להכריע לגבי השאלות האלה. ואני חושב שהאנושיות שלנו מתבטא במובן שאני מקבל את המסתורין הזה כאיזה משהו שאני רוצה להאמין בו. אבל אין פה איזה מין עמדה כזאת שתבוא קצת אחרי מונטן, בדרך כלל מביאים את דקארט, שיגיד, מה שאתה אמרת, אני אוכיח מנקודת המבט של האדם שהאל קיים, ובגלל שהוא קיים ואני הוכחתי את קיומו, סידרתי מחדש את הסדר בעולם. אני חי עם הרבה יותר, אם תרצה, ספק, עם הרבה יותר מצב של מוכנות לקבל את האקראיות, הסופיות של האדם וכו' וכו'. כל הדברים האלה. אמונה מעורפלת תקרא לזה? הם קוראים, הוא בכל איזה, אתה יודע מה, אולי אני אמצא, אם מישהו ישאל בינתיים, אבל אני אשאל את המקום שבו... אבל מה קורה גם בין... סליחה. כשאנחנו עוברים לאינדיבידואליזם מוחלט, שאליו אנחנו מגיעים איתך בסוף. לא, אבל תראה, אבל עכשיו, אני עוד פעם, אני לא, זה הרצאה אחת. כי אם תרצה, הוא אמר רציונליות, עכשיו אתה אומר, מה החולשות של האינדיבידואליזם? אז זה עוד הרצאה שלמה שאפשר לדבר, למה אחרי 200 שנה אנשים לא מרוצים מההישגים הגדולים האלה, אבל זה הרצאה אחרת, ויש פה גם את זיווה שרנל שתוכל לסייע לי בזה גם, זאת אומרת, אבל זה הרצאה באמת אחרת, מה לעשות עם אי הנחת של המודרניות, ושכמו שאמרתי ליוכי, אני עדיין רוצה להגן עליה, אבל יש הרבה אנשים שסובבים עם אי נחת ביחס אליה, אבל זה עוד פעם הרצאה שלישית. אם הייתי מכניס את הכל, לא הייתם מבינים כלום, גם ככה זה לא... ניקח עוד שתי שאלות, כאן וכאן, ביחד, ואז תתענה פיני. אני מקשיב, כן, סליחה. רציתי לשאול, היה גם עולם, קיים עד היום, עולם לא מערבי, כלומר התרבות הסינית למשל. איך שם, מדוע שם לא התפתחה המודרניות? אוקיי. כן, זה הרצאה, סדרת הרצאות. לא, אבל זו שאלה חשובה, ואני אגיד למה. ניקח רגע עוד שאלה, עוד שאלה למעלה שם. אתה יכול להעביר רק את המיקרופון? תודה. האם כפירה וחילוניות הם תנאי מוקדם למודרניות? אז הטענה שלי הייתה שבמובן מסוים מאוד, כן. כי הרעיון היה השאלה איך מניחים כפירה. השאלה אם אתה מניח את זה, כמו שאמרתי בהתחלה, שאתה אומר, פתאום התגלה לך באיזה מין אקט מפתיע כזה, אני ננסה את זה
עבדו עליך, סיפרו לך איזה סיפורים שהתברר לך לא נכונים, נכון? לא נכון מה שסיפרו לי שיש אלוהים וזה כתוב וזה אמת והתגלות וכו' וזה. נפל עליך אור גדול ואתה אומר זה לא היה ככה. או להגיד שזה הרבה יותר מורכב האופן שבו אנחנו משתחררים או מאמצים עמדות כאלה. בסדר? אז אני אומר שמה שהוגדר רשמית זה כפירה. למה זה כפירה? כי הם מאמינים שאין ייחוד לאדם, אחד, למשל, הוא לא יצור אחר מאשר היצורים האחרים. דבר נוסף שאמרנו, אין תכליתיות לבריאה הזאת ואין בורא לעולם. יש מערך כזה של חומרים, אטומים, והופעה מסוימת אקראית יוצרת השתנות, וההשתנות הזאת יוצרת ההתפתחות של ההיסטוריה מאז כדי השתנות אקראית. כל הסיפור שאני מגדיר כתפיסה מונותאיסטית לפחות, יש סדר בעולם. הסדר נקבע על ידי האור שברא אותו. הוא אחראי עליו, הוא אחראי ליצוריו, הוא נתן להם יכולת, ואנחנו כל הזמן מקיימים איתו דיאלוג, מתפללים אליו, מבקשים ממנו, הוא נהנה לנו, לא נהנה לנו, בגלל החטא, לא בגלל החטא, 1001 דברים, הבן שלו חזר וכו', כל מיני דברים שאנחנו מפתחים, נכון? כל הדברים הללו. אבל יש לזה אוסף של אמונות, שאו שאתה מחזיק בהם או שאתה לא מחזיק בהם, והאמונה האחרת לא מחזיקה בדבר הזה, וזה הוגדר אם אתה מחזיק את זה, והבאתי דוגמאות קונקרטיות, שאנשים עולים לו מקוד על המחשבה הזאת, אבל התפתחה פתאום איזה סוג מסוים של אפשרות להבנה חדשה של האדם, וזה מונטיין מתחיל את זה בגרסה המסוימת שלו, ואחר כך בגרסה השני שרציתי להציע זה שנולד טיפוס חדש, שהוא הסיפור של המודרנית, אבל הוא קשור עמוקות בעניין של הכפירה. לכן אני חושב שחשוב לציין את זה כך, כדי להגיד, כנגד אלה שאומרים שמודרניות היא מהפכה, מודרניות היא לא מהפכה. מודרניות היא מיצוי שלב קודם של הדת, היא מיצתה את היכולת שהייתה לה. והביטוי של המיצוי הזה זה בדיאלוג הזה שהיא קיימה עם המחשבה, נקרא לה האפיקורסית. עכשיו לשאלה שלך, המקומות היחידים שהסיפור נכנס מחוץ לסיפור המערבי, זה דווקא מעניין שיש איזו האחדה בתפיסה הדתית, אבל לא עד כדי מזרח, אבל נניח עם אסלאם יש הרבה פה אצל מונטיין, הרבה דברים שקשורים לעניין הזה. אבל אני חשבתי שמה שריתק אותי בסיפור של מונטיין, למה פתאום בין 1400 ל-1600 בערך, יש חשיפה, בדיוק כמו שאתה היום תחוש ביחס למזרח, ביחס לעולם היווני. כלומר, זה עולם שהודחק, נעלם, כמעט נעלם, ופתאום יש כמיהה של אנשים, וחלק מהגילוי מחדש של הטקסט הזה של אפיקורוס, זה חיפוש כמעט אובססיבי, אחרי כל בדל של דבר שהם יכולים להשיג, מהתרבות הזאת שרומי ויוון, והם מחפשים והם מוצאים, והם הולכים למנזרים ומוצאים בכל מיני מקומות של כל מיני פפירוסים שהיו כותבים עליהם מהצד השני ומצד אחר, ולא נכנסתי כל מיני לפרקטיקות של איך היו מעתיקים את זה וכו', כל מיני דברים מרתקים איך זה קרה, אבל הייתה להם כמיהה לצאת מהעולם הזה לאיזה מין עולם שהם ידעו עליו קצת, הם לא ידעו עליו מספיק, כי היה איזה מין הרחקה שלו. ולמה הוא חוזר פתאום? למה יש כמיהה כזאת? אז אם אתה רוצה פה אנלוגיה כזאת, אז יכול להיות שלנו יש את הכמיהה לעולם הזה, אבל אם היית פה למשל, זה סתם מעניין, זאת אומרת, אני אגיד לכם את זה. ביום שלישי, שבוע שעבר הייתה פה הרצאה, הסדרה שלנו על גתה, שהסיפור היה פתאום גתה נהיה אובססיבי לגבי מוחמד. ב-1807. על מוחמד ועל חאפז המשורר הפרסי. ונתן פה הרצאה גלילי שחר, הוא אומר, מה פתאום, מה חסר לו שם שפתאום חאפז וכל העולם הערבי פתאום נפתח כאיזו התגלות גדולה. אז זה מעניין התופעה הזאת, אבל לשאלה הספציפית שלך, זה לא מופיע כאן. זה אני לא יכול להגיד שמופיע כאן. תודה רבה. תודה רבה לך. יפה. אני יודע, אני צריך לספר להם סיפור.